פרשת שבוע, פרשת המור. יש לנו פרשת המועדות, שמכללה ענייני מצוות העומר וספירת העומר, שאנחנו עכשיו עסוקים במצווה הזאת, ואנחנו נמצאים בימים של ספירת העומר. כתוב כאן, וידבר השם למשה למור, דבר לבני ישראל ואמרת עליהם, מועדי השם אשר תקראו אותם, קראי קודש אליהם מועדי. בהתחלה כתוב השבת, ואחרי זה פסח, ואחרי זה כתוב את מצוות העומר. וידבר השם למשה למור, דבר לבני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, ואהבתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, והניף את העומר לפני השם לרצונכם, ממחורת השבת יניפנו הכהן. ועשיתם ביום הנפחם את העומר כבש תמים בין שנתו לעולה להשם, ומנחתו שני עשרונים סולת בלולה, והשם נשאל להשם ריח ניחוח, ונזקו יין רביעי טעים. ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. יש לנו כאן את המצווה של קורבן העומר, שמקריבים את זה ביום השני של פסח, דהיינו יום ראשון של חול המועד. במוצאי יום טוב, כמו שאומרת המשנה במסכת מנחות, פרק רבי ישמעאל, מוצאי יום טוב היו יוצאים וקוצרים את העומר, ואחרי זה למחרת ביום היו מביאים את קורבן העומר, את מנחת העומר. ואת מנחת העומר, ויחד עם זה מביאים גם כבש תמים בין שנתו לעולה להשם. המנחה הזאת של העומר שכתובה כאן בפרשת אמור בפרק כ"ג מפסוק ט' ועלה, היא מוזכרת גם בפרשת ויקרא בפרק ב'. כתוב שם בפרשת המנחות, יש שם את כללות פרשת המנחות, אז כתוב שם, ואם תקריב מנחת ביקורים להשם אביב כלוי באש, גרס כרמל תקריב את מנחת ביקוריך, ונתת עליה שמן ושמת עליה לבונה מנחה היא, והקטיר הכהן את הזכרתה מגרסה ומשמנה על כל לבונתי של השם. אומר רש"י על המקום, ואם תקריב הרי היא משמש בלשון כי, שהרי אין זה רשות, שהרי במנחת העומר, שהרי במנחת העומר הכתוב מדבר שהיא חובה. אז רש"י מסביר שהמנחה הזאת במנחת גרס כרמל, שאביב כלוי באש גרס כרמל, שכתוב בפרשת ויקרא, זה גם הולך על מנחת העומר, ושם כתוב פרטים שלא כתוב אצלנו. שם כתוב שצריך להקטיר מזה את הקומץ על המזבח. על כל פנים, מלבד המצווה של העומר, יש לנו כאן גם איסור שנועה גם בזמן הזה. הרי לצערנו היום אין לנו, בזמן שבית המקדש לא קיים, אין לנו עכשיו את קורבן העומר, לא זכינו להקריב השנה קורבן העומר. נקווה שבשנה הבאה נזכה כבר. אבל על כל פנים, יש פסוק בסוף הפרשה של קורבן העומר, שהוא מדבר על איסור שנקרא איסור חדש. ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. פירוש הדברים, אסור לנו לאכול כל דבר שעשוי מחמשת מיני דגן, שצמח חדש לפני העומר, אסור לאכול אותו. התבואה החדשה ניתרת לאכילה רק על ידי קורבן העומר. ובימינו שאין לנו קורבן העומר, אז אנחנו צריכים לחכות עד התאריך של תצזיין בניסן. כשמסתיים תצזיין בניסן, אז מותר לאכול לאכול מהתבואה החדשה. כל תבואה שעוד לא השרישה, זאת אומרת, זורעים את התבואה עם השרישה ואחרי זה היא צומחת. כל תבואה שלא השרישה לפני התאריך של תצאי ניסן, אז אסור יהיה לאכול ממנה עד שיגיע, עד שיסתיים תצאי ניסן של שנה הבאה. זה איסור שנוגע למעשה גם בימינו, זה לאו דאורייתא. יש דיון בפוסקים, יש להלכה מה שפוסק השולחן ערוך באור החיים בסוף סימן תפ"ט, שהאיסור הזה נוהג בין בארץ, בין בחוץ לארץ, בין בזמן שבית המקדש קיים, בין בזמן שאין בית המקדש קיים, יש לאו דאורייתא של חדש. אסור לאכול מתבואה חדשה שלא השרישה
לפני ט"ז בניסן, עד שיסתיים ט"ז בניסן של שנה הבאה. ברוב התבואה שבארץ, אני לא אומר בכל, אבל ברוב התבואה שגודלת בארץ, בדרך כלל אין את הבעיה. כי ברוב התבואה שזורעים בארץ ישראל, הזריעה שלה היא שיעור זמן ניכר הרבה לפני פסח, כך שהיא משרישה עוד הרבה לפני ט"ז בניסן, וקוצרים את זה בקיץ, ובזה משתמשים עד הקיץ הבא. אז כך שממילא כל בדרך כלל רוב התבואות שבארץ ישראל, בשעה שקוצרים אותם בקיץ, לקחת אותם, לטחון מהם, לעשות קמח, לפות מהם, אז כבר עבר עליהם ט"ז בניסן שלפני הקצירה, הוא היה כבר אחרי ההשרשה. אבל יש מיעוט לא כך, ומה שיותר בעיה, יש הרבה קמח שמיובא מחוץ לארץ, ובחוץ לארץ מאוד מצוי ששותלים את זה, זורעים את זה אחרי ט"ז בניסן, וקוצרים את זה כבר בחורף, וכבר אופים מזה, אז לכן מאוד חשוב, וגם בלי זה חשוב שיהיה הכשר על כל דבר שקונים, הכשר מהודר, אבל מאוד חשוב להקפיד בזה, כי יש הכשרים פחות מהודרים, שהם סומכים על שיטות הפוסקים, יש שיטות שפוסקים שחדש בחוץ לארץ אין איסור. יש בזה מחלוקת בפוסקים, יש חלק מהפוסקים שסוברים שבחוץ לארץ אין את האיסור הזה. רק מה שצומח בארץ ישראל, התורה אסרה על זה, התורה אסרה את זה באיסור חדש. מה שצומח בחוץ לארץ אין את האיסור. למה? בגלל שבתחילת הפרשה כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת להם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם. אז הציווי הזה נאמר רק על ארץ ישראל, כך יש שיטות בפוסקים. אבל ההלכה, השיטה העיקרית, שהאיסור הזה נוהג בין בארץ בין בחוץ לארץ. בפרט, לספרדים זה יותר חמור, כי מרן תוסק את זה בפשיטות, שאיסור חדש נוהג גם בחוץ לארץ, ולכן כל התבואות שמובאים בחורף, עכשיו בדרך כלל גם במה שמובא מחוץ לארץ אין לו את הבעיה, אבל מה שמובא בחורף, קמח או תבוא חוטים של יבוא מחוץ לארץ, יש בזה הרבה הרבה פעמים בעיה גדולה, ולכן מאוד מאוד חשוב להקפיד על הכשרים טובים בכל דבר שמכיל ממיני דגן, מאוד מאוד חשוב להקפיד על הכשרים טובים, כי ההכשרים הפחות טובים, אז הם הרבה פעמים סומכים על השיטות שבחוץ לארץ אין איסור חדש. כמו כן, מי שנוסע לחוץ לארץ צריך מאוד מאוד לזהר בזה, כי בחוץ לארץ לצערנו הגדול יש הרבה מקומות, אפילו קהילות של חרדים, יש הרבה קהילות של חרדים שמקילים בזה, צריך לדעת שזה לא פשוט, יש פה חשש דאורייתא חמור מאוד, לספרדים ודאי שזה חמור מאוד, כי זה שולחן ערוך מפורש, בלי שהוא מביא חולקים, אבל גם מהפוסקים של האשכנזים יש הרבה שמחמירים, ידוע שהגרא מאוד מאוד החמיר בדבר, הגרא בשולחן ערוך בירודיה בסימן, כמדומן בירודיה בסימן רשת צדיקים, אם אני לא טועה, אולי גם כאן באור החיים בסימן תף פייטט, הוא מחמיר מאוד, הוא גם פוסק הלכה באופן מוחלט כדעת השולחן ערוך, שחדש נוהג מדאורייתא בוודאי גמור, בין בזמן הזה, בין בזמן הבית, בין בארץ ישראל, בין בחוץ לארץ, בכל התבואות יש איסור חדש, אז לכן מאוד מאוד חשוב אם אדם מגיע לחוץ לארץ, יותר טוב משלא צריך בכלל לצאת לחוץ לארץ, אבל אם אדם נאלץ לצאת לחוץ לארץ, מאוד לברר על הדבר שמה, האם אפילו אם זה דבר עם הכשר טוב, לצערנו הגדול בחוץ לארץ יש גם הכשרים טובים, גם הכשרים מיודרים שמקילים בזה. אבל פה בארץ ישראל, ההכשרים היותר מיודרים מחמירים בדבר, שגם אם מביאים תבואה מחוץ לארץ, לא לסמוך על אותם פוסקים. יש מגדולי הפוסקים, פוסקים חשובים, שסוברים שחדש בחוץ לארץ לא נוהג, אבל כמו שאמרנו, השיטה העיקרית בפוסקים זה לא כך, לכן מאוד מאוד חשוב להחמיר בדבר. אז זה נוגע דבר ראשון, כשקונים פה בארץ כל דבר שיש בו משהו ממיני דגן, מאוד חשוב להקפיד שיהיה הכשר מהודר, תמיד חשוב, אבל בפרט בתקופת החורף, שעד כבר מתחיל הבעיה הזאת יותר במה שמביא מחוץ לארץ, וכן אם מישהו נצטרך להזדמן לו להיות מחוץ לארץ, מאוד מאוד להקפיד ולברר על הדבר. כי שם לצערנו, כמו שאמרנו, גם הכשרים מהודרים מקילים הרבה פעמים בדבר. עכשיו, בעיקר האיסור הזה, כמובן שאנחנו לא יכולים לדעת את טעמי המצוות, כמו שכבר צורף כבר בקדמונים, שטעמי המצוות אין סוף ואין קץ לטעמי המצוות, יש בהם סודות נוראים בכל מצווה ומצווה, אבל בכל אופן ראינו בראשונים שקצת הסבירו לנו טעמי המצוות, שיש גם בזה דברים שיש לנו מה ללמוד מכוונת התורה. החמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, כוסמין, שיפון ושוגר צ'ואל, הם העיקר במחיה של בן אדם. כשהתורה רוצה להגיד לנו שעיקר החיות של הבן אדם זה לא רק על אוכל,
אלא מדבר השם, אז את איזה אוכל התורה נוקנת לדוגמה? כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. התורה באה ללמד אותנו כאן שעיקר החיות של הבן אדם זה לא מהמזון הגשמי, אלא מהרוחניות, אלא מהשם יתברך. השם יתברך הוא הנותן את המזון, והוא המחיה את הבן אדם. על כל פנים, אז איזה דוגמה התורה נקטה? את הדוגמה של הלחם. כי הלחם במזון הגשמי זה המזון העיקרי של הבן אדם בדרך כלל. אז באה התורה ואומרת לנו, אין היתר לאכול את הלחם הזה עד שקודם יקריבו קורבן להשם מהמיני דגן. ההתחלה של כל דבר צריכה להיות לחבר את זה להשם יתברך. וגם בימינו שאין לנו את הקורבן הזה לצערנו, כי אין לנו בית המקדש, אבל לפחות עד התאריך הזה, כי בתאריך של הקורבן, אז על ידי המצוות שעם ישראל עושים, על ידי הקשר של עם ישראל להשם יתברך, נהיה מבחינה מסוימת בשמיים התיקון של הקורבן הזה. כמו שמובא בתוספות בסוף מסכת מנחות, הגמרא שם בגמרא ובתוספות, שגם בימינו שאין לנו לצערנו בית המקדש, יש בשמיים קורבנות שמקריבים, יש קורבנות רוחניים שנקרבים בשמיים, יש בחינה של התיקונים של ענייני הקורבנות בשמיים, אז זה נעשה ביום הזה, עד אז אסור, התורה אוסרת אותנו לאכול מיני דגן. מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו שני דברים. דבר ראשון, שכל דבר שיש לבן אדם, הדבר הראשון שהבן אדם צריך לחשוב הוא, איזה רצון השם אני יכול לעשות בדבר הזה? איזה דבר מצווה אני יכול לעשות בדבר הזה? הבן אדם זרע, חרש, קצר, אסף את התבואה. עכשיו הבן אדם צריך לדעת מה המטרה העיקרית של הכל? עבודת השם יתברך. אין את הרשות לשימוש בתבואה עד שדבר ראשון עם ישראל, על ידי הכהנים שהם שלוחים של עם ישראל, הקריבו מזה קורבן להשם יתברך. זה דבר ראשון. אבל דבר נוסף יש בזה, עם יותר עומק, שכל דבר שאנחנו רוצים לקחת, בפרט דבר שזה לצורך האוכל, שהאוכל זה מקיום הגוף, צריך לחבר את הדבר הזה להשם יתברך. קורבן, מלשון קירוב, זה מקרב אותנו להשם יתברך. כשמקריבים את מנחת העומר, זה יוצר חיבור רוחני מהשם יתברך למזון של עם ישראל. עד שלא נעשה החיבור הזה, אין לנו להשתמש במזון הזה. כי כל מה שאנחנו רוצים, גם בדברים הגשמיים של הבן אדם, אדם בא לאכול, אדם בא לשתות, כל שאר עניינים ודברים גשמיים שיש לבן אדם, אדם צריך לדעת. הכל אנחנו רוצים רק מכוח החיבור שיש בזה להשם יתברך. השולחן ערוך ברכה עם סימן רשת המידה לפובר, שהאדם צריך שכל כוונתו בכל ענייניו תהיה רק לעשיית רצון השם יתברך. אפילו כשאדם הולך לאכול, אדם הולך לישון, לא תהיה כוונתו לאכול כדי לסבוע, לישון כדי שיהיה לו כוח סתם, אלא לאכול כדי שיהיה לו כוח לעבוד את השם יתברך, ללמוד, להתפלל. לישון כדי שיהיה לו כוח לעבוד את השם יתברך, ללמוד, להתפלל. כל מעשיו יהיו לשם שמיים. אומר המסילת ישרים בסוף הספר בפרק האחרון, פרק הו, וכשבן אדם חי בצורה כזאת, לא רק שהכוונה של המעשים האלו הופכת להיות כוונה קדושה, אלא גם במעשים הגשמיים יש תיקונים בעולמות העליונים. אבל כמובן לצורך התיקונים האלו חשוב שהבן אדם יכוון באמת במעשים האלו לשם שמיים. כי מה אדם מכוון במעשים האלו לשם הנאה, אז הרבה פעמים הוא פוגם הרבה הרבה יותר מאשר יכול לעשות תיקון. אז זה אומרת לנו כאן התורה, המזון המרכזי של הבן אדם זה הלחם ושאר עניינים שבמיני דגן, אומרת לנו התורה, ולחם וקלים וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. ולחם וקלים וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. אומרת לנו התורה, עד שלא
היה הקרבה להשם יתברך, לקרב, לקדש את הרוחניות של המזון, אסור להכניס את המזון הזה לגוף של יהודי. הגוף של יהודי צריך כל כולו להיות מקום של השראת שכינה להשם יתברך. חז"ל אומרים במדרש רבה, רש"י מביא את זה בפירושו לתורה, האבות הן הן המרכבה. זאת אומרת, אברהם, יצחק ויעקב, האבות הקדושים, וכך משה רבנו, הם היו מרכבה להשראת שכינה של השם יתברך בעולם. השם יתברך עצמותו בכל מקום נמצא, הוא לא צריך שום מרכבה, אבל יש השראת שכינה, השראה אורות אלוקיים, מאיתו יתברך, שבאים אורות חזקים, שבאים לקדש את העולם, לקדש את עם ישראל, הם צריכים על מה לשרות. בשביל זה צריך היה לבנות את בית המקדש, כמו שכתוב בתורה בפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומרת לנו התורה, לא רק המקדש ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, גם האבות הן הן המרכבה. ומביא רב חיים וולוז'ין דצל בספר נפש החיים בשער א' באריכות, שראוי אולי להזכיר, אם נזכר את הנפש החיים, נפטר לצערנו בימים האחרונים רב חשוב מאוד, הרב יששכר דב רובין, זיכרונו לברכה. הוא הוציא לאור את ספר נפש החיים של רב חיים וולוז'ין דצל במהדורה כבר לפני הרבה שנים, לא עכשיו, זה דבר ישן לפני הרבה מאוד שנים, במהדורה מהודרת, מנוקד, עם פירושים לדברי הזוהר ועם כמה הוספות. הוא שכלל את זה מאוד באופן שהוא זכה להפיץ את הלימוד בספר הזה מאוד מאוד, שבאמת הלימוד של ספר נפש החיים אי אפשר לתאר כמה הוא יכול לשנות את הבן אדם. זה ממש ממש ספר שיש שם מחולק לארבעה שערים, בכל שער ושער יש את ה באופן כללי את העניין שלו, אבל זה ספר שיכול ממש ממש לשנות את החיים של הבן אדם, ומאוד מאוד כדאי להיות רגיל ללמוד בספר הזה, בפרט בשער ד' מפרק י' א' והלאה. יש שם 24 פרקים חוסרי להבות על גודל המעלה של ההתמדה בתורה וגודל החומר של אבון ביטול תורה. מאוד מאוד חשוב ללמוד את ה-24 פרקים האלו האחרונים בשער ד' מפרק י' א' עד סוף הספר, וגם שער הספר דברים נשגבים. ואני רואה הרבה פעמים בני אדם יש להם התעניינות ללמוד קבלה, דבר טוב, תמיד טוב שבן אדם ירצה את כל התורה כולה ללמוד, אבל לא כל אחד מסוגל באמת להבין את הקבלה, לא כל אחד מסוגל גם ללמוד את הקבלה באופן שבאמת יביא אותו לעלייה רוחנית. הספר נפש החיים של רב חיים וולוז'ין זצ"ל, צריך לדעת, הוא עצמו היה מגדולי המקובלים של הדורות האחרונים, והוא לקח בספר הזה הרבה הרבה יסודות קבליים חשובים מאוד, והסביר אותם בלשון השווה לכל נפש, ובדברים שמסבירים לבן אדם איך דרך הדברים האלו לעלות ולהתעלות בעבודת השם דבר. ספר מאוד מאוד חשוב, הספר נפש החיים, והוא זכה, נפטר בסחר דוב רובין זכרונו לברכה, זכה להרבות בעם ישראל מאוד מאוד את הלימוד בספר הזה. לצערנו הגדול נפטר בגיל צעיר בימים האחרונים, ונקווה שהדברים שאנחנו מדברים ירבו את הלימוד בספר שהוא הוציא לאור, ועל ידי זה יתרבו זכויותיו, וגם נקווה שהוא יבליץ טוב בעד כל הלומדים בספר הזה ובעד כל עם ישראל. כל פעם נחזור לענייננו. רב חיים וולוז'ין דצל בספר נפש החיים בשער א' מסביר, מביא על פי הזוהר בכמה וכמה מקומות, שכל יהודי ויהודי ללא יוצא מן הכלל, הגוף שלו ועל אחת כמה וכמה הנשמה שלו, זה מקום של השראת שכינה של השם יתברך. נכון שחז"ל אמרו את זה במיוחד על האבות הקדושים, האבות אינן המרכבה, כך הצדיקים הגדולים, זה משה רבנו, דוד המלך, מה שמדבר בחז"ל, שהם הורידו את השכינה לארץ. אבל עם כל זה, כל יהודי ויהודי במידה גדולה, הגוף שלו והנשמה שלו זה מקום להשראת שכינה. הבן אדם צריך להבין שהוא הרוחניות שקיימת בו, ההערה האלוקית שקיימת בו, היא הרבה הרבה יותר חזקה ממה שהבן אדם חושב. יש אורות עליונים בנשמה של האדם, שהאורות האל בין הנשמה עצמה זה אורות עליונים מאוד, ובין השראת שכינה ששורה בתוך עם ישראל. וממילא האדם צריך להיות הרבה יותר אחראי על מעשיו, להבין עד היכן הדברים מגיעים. כמו שבן אדם, אם קיבל לשמירה בן אדם 100 שקל, אז הוא שומר על זה.
אבל הוא קיבל לשמירה יעלום ששווה 50 מיליון דולר, אז הוא הולך, הוא כל הזמן לא מציח את דעתו מהשמירה של זה, שזה לא ייפול לו, שזה לא יעבד לו. 50 מיליון דולר, זה יותר מכל הסכום שהיה לו בחיים שלו. אנחנו צריכים לדעת, האוצרות שנתנו לנו, לכל יהודי ויהודי מהשמיים, בתוך גופנו, בתוך נשמתנו, הם הרבה הרבה יותר מאשר 50 מיליון דולר. הם אוצרות עצומים, ואנחנו צריכים להיזהר, לא להפיל אותם. יש בתחילת הפרשה, במצווה של הכהנים, כתוב על הכהן הגדול, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוקיו, כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו, אני השם. הכהן הגדול, יש עליו אורות עליונים על ידי המינוי לכהן גדול, על ידי הבגדי כהונה, אז הוא מבחינת כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו, אני השם. ולכן התורה מזהירה אותו בזמן של אבל, ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוקיו, כי נזר שמן משחת אלוקיו עליו, אני השם. נכון שאין לנו היום כהן גדול, אבל ידוע מה שכתוב בסוף מסכת הוריות, שכל תלמיד חכם הוא יותר מכהן גדול עם הארץ. זאת אומרת, אם כהן גדול הוא גם תלמיד חכם, אז יש לו את שתי המעלות, גם של תלמיד חכם וגם של כהן גדול. אבל אם יש סתם תלמיד חכם, אפילו פשוט שווה פשוטים מבחינת היחוס שלו, לעומת כהן גדול שהוא עם הארץ, המעלה של התלמוד תורה יותר גדולה. כמו שכתוב שיש כתר כהונה וכתר מלכות וכתר תורה. כתר כהונה זה רק לשבט לוי מבני אהרון, כתר מלכות זה רק לשבט יהודה מצאצאי דוד, וכתר תורה נתון לכל, אבל הוא הגדול שבכולם. אז אנחנו צריכים לדעת, כשאדם, כל יהודי יש בו נשמה קדושה מאוד, אורות עליונים קדושים מאוד מהשכינה שבאים בתוך הנשמה, חוץ מהקדושה של הנשמה. על אחת כמה וכמה, אם אדם זכה לעסוק בתורה, זכה להיות תלמיד חכם, יש בנשמתו אורות עליונים, הגוף שלו בעצמו הופך להיות קדוש, והאדם צריך לשמור עליו מכל משמר בקדושתו, לא לחלל את הקדושה הנוראה הזאת. אדם מתרגל להתייחס אל האדם כאל דבר גשמי, זה לא כך, יש רוחניות נוראה. אומר החפץ חיים, יש לנו הלכה פשוטה, שאם לוקחים קלף של ניור של בהמה, מאבדים אותו, צריך לאבד אותו לשם ספר תורה, כמו שכתוב בגמרא בגיטין דף נדל דמות ב', אחרי זה כותבים עליו ספר תורה, זה מתקדש, הגביל מתקדש, אסור להשתמש בזה לדבר אחר, אז לדבר של חול, אין יותר להשתמש בזה לדבר של חול, אפילו לשנות את זה מקדושה לקדושה, לא בכל האופנים מותר. אומר החפץ חיים, הרי התורה שאנחנו כותבים על הגביל, על הקלף, זה על הקלף. הדיו על הקלף, זה לא הקלף עצמו. אומר עכשיו, המוח של האדם, כשהאדם לומד תורה, במוח עצמו כל כך הרבה תורה נכנס. אדם צריך לדעת כמה זה קדוש. עכשיו נזהר לא לחלל את זה. כל דברים בטלים שבן אדם עוסק בהם, זה חול. על אחת כמה וכמה חס וחלילה בדברים אסורים. אין מושג לבן אדם איזה פגם נוראי רחמנא ליצלן נהיה בעולמות העליונים אם בן אדם לוקח את הראש שלו, הראש של יהודי, על אחת כמה וכמה יהודי שעוסק בתורה, שיש בזה קדושה נוראה, וחס וחלילה שולח את זה לדברים לא טובים. אפילו לדברים של חולין סתם זה כבר פגם גדול, אבל לדברים אסורים, רחמנא ליצלן, איזה חילול שזה. אי אפשר לנו לתאר, שם ישמור, וכמה שהאדם יותר זוכה לעלות בתורה, אז הפגם יותר גדול אם חס וחלילה הוא שולח את הראש לדברים לא טובים. יש מאדם חושבים, לא נורא, היום נכשלתי בכמה דברים לא טובים בראש, אבל גם למדתי היום כל כך הרבה תורה. זה נכון שטוב מאוד שלמדת הרבה תורה, אבל לפעמים דווקא בגלל שלמד הרבה תורה, אז הפגם נהיה יותר גדול על ידי זה. כמה שאדם יותר עולה בתורה, כמה שאדם יותר עולה בעבודת השם,
הוא יותר צריך להיזהר לקדש את גופו ואת מחשבתו. כי על ידי כל רגע ורגע של לימוד תורה, כל רגע ורגע של עבודת השם, הנשמה עולה ונאחזת במקומות יותר עליונים, ועד חס וחלילה הפגם עלול להיות במקום יותר גבוה. כתוב בספרים על אדם הראשון, אנחנו רואים בתורה, בפרשת בראשית, איזה גזרות נגזרו על חטא אחד שהוא אכל מעץ הדעת. גזרות נוראיות לדורי דורות. נכנסה מיטה לכל הדורות. כל פעם אם יש לה בלוויה רע נפטר. מה שורש הסיבה של הפטירה של אותו אדם? החטא של אדם הראשון. אז נגזרה מיטה. האדם על ידי זה נסתלק מגן עדן. היה יושב בגן עדן. תהנה מזיו השכינה. הורידו אותו לעולם הזה. ועוד שאר הכללות שכתובים שם בפרשת בראשית. הכל על חטא אחד של עץ הדעת. איך אפשר על חטא אחד כל כך זה? ועוד יותר מזה, כתוב בגמרא במסכת עירובין דף י"ח. אומרת הגמרא שאדם הראשון חסיד גדול היה. אחרי שהוא נכשל בחטא עץ הדעת, הוא עשה על זה תיקונים גדולים. אחד התיקונים שכתוב שם בגמרא, שהוא צם קוף למד שנים, יותר מ-100 שנים הוא צם. נוראות, יום יום היה צם יותר מ-100 שנים, קוף למד שנים. אז כל כך הרבה תעניות, עשרות אלפים של תעניות, איך לא נתקן חטא אחד ונשאר כל הגזרות הנוראיות האלו? אז כתוב בספרים, אדם הראשון לפני החטא, היה לו נשמה גבוהה מאוד מאוד. אין אפשרות היום בדורנו לראות כאלו נשמות כמו שהיה לאדם הראשון לפני החטא. זה נשמה גבוהה מאוד, דורות עליונים גבוהים מאוד מאוד. ועל יכן, החטא פגם במקום גבוה מאוד שלתקן את זה, זה דבר קשה מאוד מאוד. כמה שאדם עולה יותר גבוה, אדם צריך להיות יותר זהיר במעשיו. הפוך ממה שבני אדם חושבים. בני אדם חושבים טוב, נכשלתי בזה, נכשלתי בזה, לא נורא, אתה יודע כמה מצוות עשיתי היום, כמה מצוות עשיתי השבוע. הפוך. כמה שעשית יותר מצוות, כמה שעלית יותר בתורה, אז אתה צריך להיזהר יותר, אתה צריך להישמר יותר. ויותר מזה כתוב בביאור הגר"א לתיקוני זוהר, שדווקא במצווה שבה האדם יותר נזהר, בזה האדם צריך יותר להיזהר מפעם אחת, לא להיכשל אפילו פעם אחת. כי דווקא בדבר שאותו יותר מתקן, שם יותר חשוב שהכל יהיה בשלמות. חלק מרכזי בעבודת השם זה שהאדם יתחיל לחיות את החיים בצורה יותר רוחנית, להבין את המציאות של העולם בצורה יותר רוחנית. אם אחד ילך למקום שעושים שם דוגמה של בניין, יראו לו בניין, אבל זה הכל מקרטון, זה רק דגם, להראות לו אם הוא רוצה להזמין כזה בניין. אם הוא ישלם על זה $1,000,000, הוא משוגע. זה רק דגם, זה לא הבניין. אפילו אם זה יהיה בגודל של בניין אמיתי, זה רק דגם, זה שווה אלפי שקלים, לא יותר. אדם צריך להבין שכל ענייני עולם הזה, זה רק כמו מקרטון, זה הכל לא אמיתי. האמת של החיים זה רק הרוחניות. כתוב בפסוק בסוף ספר קהלת, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אומר בלחון וסרמן זצ"ל, מה הכוונה? מה זה כי זה כל האדם? אומר, כשאתה מודד דבר בעולם הזה, אתה רואה בן אדם, אתה מודד אותו, אז מודדים הרבה מידות, נכון, מודדים גם כמה הוא יודע תורה, כמה הוא צדיק, גם את זה מודדים אותו. אבל גם מודדים אותו כמה הוא עשיר, כמה יש לו מעמד, איך מסתכלים עליו בציבור, איך הוא מסודר בחיים, וכן הלאה וכן הלאה. יש הרבה מדידות,
אחת מהם זה מה, מה הדרגה שלו בתורה, בצדקות. אומר זה כאן בינתיים. אבל סוף דבר, בסוף, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. רק מודדים את הבן אדם לפי דבר אחד. כמה הוא בא את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור. שאר המדידות, הכל שטויות והבלים, דמיונות וקשקושים. אומרת הגמרא במסכת פסחים, בדף נון עמוד א', במסכת בבא בתרא דף י' עמוד ב', שרב יוסף הבן של רבי יהושע בן לוי נפטר וחי בדרך נס, חזר לחיות. שאל אותו האבא שלו רבי יהושע בן לוי, בני מה ראית? מה הוא ראה בעולמות העליונים? אמר לו שם כמה דברים. אחד הדברים הוא אמר לו, אני ראיתי עולם הפוך. מי שפה בעולם הזה חשוב, שם הוא לא חשוב. מי שפה בעולם הזה לא חשוב, שם הוא כן חשוב. שאל אותו, אמר לו האבא שלו רבי יהושע בן לוי, לא ראית עולם הפוך, ראית עולם ברור. פה בעולם הזה זה עולם הפוך, לא פה ישר ושם הפוך, שם ישר ופה הפוך. שאל אותו רבי יהושע בן לוי, ואנחנו איך שמה? אמר לו, אנחנו כמו שאנחנו פה, כך אנחנו שם. מסביר רשי שהוא שאל אותו, אלו שהם חשובים פה בגלל תורה ומצוות, אז איך הם שם? הוא אמר לו, זה כמו שפה כך שם. זאת אומרת, אם יש לבן אדם חשיבות בעולם הזה בגלל שהוא עשיר גדול, בגלל שיש לו תפקיד בכיר, או כל מיני דברים כאלו שבעולם הזה זה מה שעובד, אז שם בעולם הבא זה שום דבר. אבל אם יש לבן אדם פה תפקיד חשיבות בעולם הזה בגלל הרבה תורה, בגלל הרבה מצוות, אז זהו חשוב גם שם בעולם הבא. זה גם דבר שחשוב מאוד לדעת אותו. אבל יש דבר נורא שמביאים התוספות בבבא בתרא דף י' עמוד ב' כמדומני, בשם הרבנו חננאל, שיש קבלה מהגאונים, פירוש אחר בגמרא. כשהוא אמר לו עולם הפוך ראיתי, זה היה אפילו בין החכמים. חכמים, יש חכמים בעולם הזה, זה נקרא חשוב מאוד, זה נקרא פחות חשוב. אמר לו, בעולם הבא זה לא תמיד ככה. לא תמיד מה שפה בעולם הזה חושבים זה שם בעולם הבא. לאחד יש איזה מצוות שאף אחד לא יודע מהם, לאחד זה, זה יכול להיות הפוך. אז שאל אותו רבי יהושע בן לוי, אנחנו שתינו, אני ואתה, איך אנחנו שם? אמר לו, אנחנו כמו שאנחנו פה, כך אנחנו שם. אבל לא שהוא אמר לו שכללית על כל החכמים זה כך. זה שתי פירושים. רש"י מפרש שעולם הפוך, זה אלו שחשובים. עולם הפוך, הוא אמר לו, על אלו שחשובים במסיבות צדדיות של עולם הזה, אם זה הרבה כסף, אם זה תפקיד בכיר, אז זה הוא אמר לו שם זה הפוך. על החכמים, על כל החכמים הוא אמר לו, כמו שפה, כך שם. אבל רבנו חננאל בשם הגאונים מפרש לא כך. עולם הפוך הוא אמר לו על חכמים, אפילו על חכמים. מה הוא אמר לו כמו פה כך שם? על שתיהם. מה הדברים האלו נוגעים לנו למעשה? הסטדלר זצ"ל תמיד היה אומר, הרבה פעמים הסיבה ששוברת בחורים מלהצליח בתורה, זה בגלל שהם אומרים, אני לא יכול להגיע להישגים גדולים. למה אתה לא יכול להגיע להישגים גדולים? תלמד, זה ההישג הכי גדול, מה יש יותר מזה? לא, הם חושבים על כבוד, על שטויות, וזה נראה להם שהם לא יכולים להשיג. גם זה אי אפשר, בן אדם לא יכול לדעת מה יהיה. אבל היה אומר הסטייפלר זצ"ל, זה מחריב את הבן אדם. אל תחשוב על כבוד, אל תחשוב על שטויות, תחשוב רק על עשיית רצון השם יתברך. אין דבר יותר גדול מזה. אין דבר בעולם יותר גדול מלשבת ללמוד את תורת השם יתברך. אין דבר יותר גדול בעולם מלעמוד להתפלל להשם יתברך. אין דבר יותר גדול מלקיים את מצוות השם יתברך. אין דבר יותר גדול בעולם מלברוח מהעבירות שאסר אותם השם יתברך. אין דבר יותר גדול מלעזור לאנשים. המצוות האלו, כל המצוות של התורה, רמח מצוות עשה, שעשה מצוות לא תעשה, הם המטרה המרכזית של החיים. כל הדברים האחרים, הכל שטויות והבלים. כשבן אדם כך מסתכל על העולם, אז הוא מקבל את השאיפות האמיתיות. איך אני יכול עוד 5 דקות ללמוד תורה? איך אני יכול עוד יום ללמוד תורה? כל אבלי עולם הזה, אם זה עושר ואם זה כבוד, כל השטויות והבלים, הכל ביניו הופך להיות לא שווה שום דבר. סיפר לי פעם רב חשוב, רב דוד בצרי שליטה, אומר, הוא למד בישיבה בתור בחור, היה מגיע לרב דוד יונגרייז זצ"ל, הוא היה רייבד של העדה החרדית בירושלים, הוא היה מגיע פעם בכמה זמן, הרב צדקה זיכרונו לברכה היה מביא אותו להגיד להם שיחות מוסר.
טוב, היו כבר שומעים את המוסר שלו, הוא אומר פעם אחת הוא בא לשם, עוד לפני שהוא התחיל לדבר איתם, הוא אמר להם, אשריכם, אשריכם, שאתם יושבים לומדים תורה, אשריכם, אשריכם, אתם יושבים עוסקים, הוויות הבאי ורבה. אז הם לא הבינו מה נשתנה היום הזה מכל הימים, שבמקום להגיד להם מוסר כך הוא מתחיל להגיד להם. אז הוא אמר להם, הוא רייבוד של העדה החרדית, היה עכשיו לפני איזה חג זה היה, אז היה השחיטה גדולה, אז הוא נסע לשם להשגיח על השחיטה. זה באמת זכות גדולה, לדעת את כל ההלכות של השחיטה, לדעת שהשחיטה, הבדיקה של הטרפות, אשרי מי שיודע, יודע לפסוק על כל בהמה, מה כשר, מה טרף, ועל ידי זה להציל רבים ממכשול, זכות גדולה מאוד. אבל הוא אמר להם, אני מקנה בכם שאתם יכולים לשבת וללמוד, ולא צריכים לבטל ככה מהתורה. מה המוסר השכל שהוא לימד אותם בזה? הרבה פעמים בחור חושב, אם אני אלמד הרבה, איזה, בסוף אני אזכה להיות אולי איזה דיין, איזה רייבד, איזה כך, איזה כבוד, איזה שררה. והוא שקיבל את כל זה בלי לחפש את זה, אומר להם שהוא מקנה בהם, שהם לא צריכים את כל התרדות שיש בתפקיד הזה. אדם צריך לדעת שהתכלית הכי גדולה שיכול להיות, זה לשבת לעסוק בתורה הקדושה. אין דבר יותר גדול מזה. הגמרא במסכת גיטין בפרק ראשון מספרת שאחד האמוראים פגש את אליהו הנביא ושאל אותו, מה השם יתברך עושה עכשיו? אז הוא אמר לו על איזה מחלוקת שהייתה בין החכמים בהסבר של איזה עניין בתורה. אמר לו, הוא אומר עכשיו, חכם זה אומר כך, חכם זה אומר כך. זה מה שבשמיים יושבים ועוסקים. אין דבר יותר חשוב מזה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגי יומם ולילה. אנחנו צריכים לדעת את הערך של לימוד תורה, את הערך של עבודת השם יתברך. אין שום דבר בעולם שיכול להשתוות לזה. כל השאיפות שיש לבני אדם, כל הדמיונות שיש לבני אדם, זה כמו ילד קטן שנתנו לו צ'ק על $1,000,000, והוא לא מבין על זה, הוא מבקש שיסכימו להחליף לו את זה בסקית של מטבעות של 10 גרוש, זה הרבה ברזלים במקום הנייר אחד המסכן שיש לו. ככה זה בן אדם, בן אדם חי כאן בעולם הזה, לא מבין את הערכים האמיתיים של העולם הבא, לא מבין את הערכים האמיתיים הרוחניים של העולם. כל עוד שהבן אדם לא מבין את זה, אז הוא בסכנה גדולה, שהוא עלול להחליף את הערכים הכי חשובים שיש, את הדברים הכי חשובים שיש בעולם, על שטויות והבלים. האדם עושה את זה כל הזמן. אם אחד היה בא לחבר שלו ואומר לו, תשמע, אני רוצה להציע לך עסקה. מה העסקה? אומר, אתה תוותר על כך וכך מהעולם הבא שלך, ואני תמורת זה אספר לך איזה סיפור מאוד מעניין בפוליטיקה. מה הוא יגיד לו? השתגעת? אני אמכור לך העולם הבא בשביל לשמוע איזה סיפור של שטויות מהפוליטיקה. אבל בואו נחשוב, אדם יושב ולומד, בא החבר שלו מספר לו איזה חדשות, מה קורה פה עכשיו? היצר הרע עושה עסקה, לוקח מהו עולם הבא, ונותן לו במקום זה איזה שטויות לדעת מהם. אדם יעקב אחרי עצמו, יראה כמה הוא מוכר עולמות עליונים, כמה הוא מוכר אורות עליונים, בשביל שטויות והבלים שלא עוזרים לבן אדם, לא רק בעולם הבא, אלא אפילו בעולם הזה. לכן, התורה מחנכת אותנו ומשרישה לנו, שאפילו בדברים הגשמיים, הכי בסיסיים, הכי הכרחיים, שכל אדם, כולם צריכים אותם, האוכל, אומרת לנו התורה, לא, אל תבין את זה, לא נכון. לא המטרה פה זה האוכל, המטרה פה זה הקרבת השם שתגיע על ידי זה. ועד שלא התחלת לקרב את הרוחניות של האוכל הזה להשם יתברך, אומרת לנו התורה, ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם. אל תיגע באוכל הזה, עד שלא נעשה בו החיבור הרוחני להשם יתברך, שהאוכל הזה יקדש את הרוחניות שלך. אם אתה חושב שאתה אוכל סתם בשביל להיות שבע, סתם בשביל להרגיש טוב, אומרת לנו התורה, טעות הדבר. המטרה של האוכל גם כן צריכה להיות רוחנית, יותר לקדש את הגוף, יותר לקדש את הנשמה. בכל המעשים זה צריך להיות המטרה של הבן אדם. ולא רק כשאדם יש מעשים שאדם מוכרח לעשות, אלא מוכרח לאכול, אז רק השאלה מה לכוון, האם לכוון בשביל לסבוע, או
ולכוון בשביל להתקדש. אומרת לנו התורה, תכוון להתקדש. אבל על אחת כמה וכמה כשהשאלה אצל הבן אדם, מה לעשות? כל היום יש לבן אדם את השאלה הזאת, מה לעשות? אז שהבן אדם צריך כל הזמן, תמיד לחפש רק איפה שיש יותר אורות רוחניים, יותר קרבת השם יתברך. כמו שאומר המסילת ישרים בפרק ראשון, שאדם צריך לשכנע תמיד את עצמו, שרק הדבקות בהשם והוא הטוב. וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב, אינו אלא הבל ושב נתאב. ולכן, כל דבר שאדם יודע שמקרב אותו להשם יתברך, ירוץ אחריו בכל כוחו. וכל דבר שאדם יודע שמרחיק אותו מהשם יתברך, יברח ממנו כבורח מפני האש. עד שבן אדם לא מבין שהמטרה של החיים זה הרוחניות, הקשר להשם יתברך, אז הוא עלול הפוך. הוא עלול לברוח רחמנה לצלן מדברים שמקרבים אותו להשם יתברך, ולרוץ אחרי דברים שצריך לברוח מהם כבורח מפני האש. אדם צריך תמיד תמיד לשנן לעצמו, בלי הפסקה, שכל ענייני עולם הזה, הכל הבל ושטויות, הכל דמיונות וקשקושים, אין בהם שום משמעות, שום דבר. הרב מבריסק, זכרונו לברכה, סיפר פעם, להמחיש קצת את הדברים, הוא אמר, ילד נוסע ברכבת, למחרת הוא הולך הביתה, מה עושה? לוקח, אוסף כיסאות, שם כיסא על יד כיסא, נראה כמו רכבת של 10 קרונות, הוא יושב בכיסא הראשון, עושה צעקות בפה שלו כמו הרע של הקטר, ואומר, הוא נוסע. אומר, למה מבוגר לא עושה את זה? אומר, כשילד רואה ברכבת, מה הוא רואה שם? יש הרבה קרונות ברכבת. אז הוא אומר, טוב, אז גם הוא יכול לעשות את זה עם הרבה כיסאות. אבל אדם מבוגר מבין, מה זה הרכבת? הרכבת זה בסך הכל צורה, איך להגיע בזמן קצר למקום רחוק. הוא צריך להגיע מעיר לעיר, מרחק של 10 קילומטרים, נוסע ברכבת, בשעה אחת הוא כבר הגיע לשם. בכיסאות, זה עוזר לו משהו? לא עוזר לו שום דבר, אז הוא לא נוסע את המשחק הזה. אמר רב מבריסק, שמי שמבין את האמת של החיים, אמר את זה בשעתו, על כל מה שעושים פה מדינה וממשלה וכו' וכו', אומר, זה כמו המשחק ילדים של רכבת. לנהל את העולם, מנהל רק השם יתברך. לנהל את החיים של הבן אדם, מנהל רק השם יתברך. אין לנו דבר אחר בעולם חוץ מהקשר עם השם יתברך, חוץ מהחיבור להשם יתברך. כל העניינים, מה שעושים, זה הכל שטויות והבלים, דמיונות וקשקושים. אבל הבעיה שלנו היא שאנחנו הרבה פעמים, לצערנו הגדול, חלק מהראש שלנו נכנס בשטויות האלו. אנחנו צריכים כל אחד ואחד לשנן לעצמו, אין לנו דבר אחר בחיים חוץ מהדברים שמחברים אותנו להשם יתברך. חוץ מהחיבורים להשם יתברך, הכל שטויות והבלים. וזה נוגע לכל העניינים. יש אחד יש לו מריבות עם השכנים שלו, יש אחד יש לו בעבודה כל מיני סיבוכים. צריך לדעת, תחפש תמיד רק דבר אחד. איך אני יכול יותר להתחבר להשם יתברך? מה שמחבר אותך להשם יתברך, תרוץ אחריו בכל כוחו, בכל כוחך. מה שאתה רואה שלא מחבר אותך להשם יתברך, זה פשוט שטויות והבלים. חבל על הזמן להשקיע בזה אפילו שנייה אחת, לא דקה אחת. כשבן אדם יתחיל לחיות ככה, בן אדם יראה איך יש לו המון זמן ללמוד, יש לו המון זמן להתפלל, יראה איך לאט לאט החשק בתוכו הולך ומתגבר להרבות בתורה, להרבות בתפילה. כי אם אדם יודע שזה הדברים האלו שמחברים, כל הדברים שמחברים את האדם להשם יתברך, הם המטרה היחידה של החיים, אז האדם משקיע בזה בעזרת השם את כל הכוחות. שם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתמיד בלימוד התורה. שם יעזור שנזכה כולנו למניין את המקדש, ברא בימינו אמן, ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.